בבקשה. לא, לא מחכה פה בתור. מה נסגר אם אין תור פה? שנה אני מנסה להתחיל את הסוודר הזה. אפילו את השם של הספר אני לא הספקתי לקרוא. בוא, בוא, בוא. לוח אחד בקנדי לא גמרתי. תור בלי תור. יש 50 סיבות להצטרף ללאומית. סיבה מספר 4. בלאומית, זמן ההמתנה הקצר ביותר לרופא ילדים. לאומית, לנו זה אכפת.